מה קורה לי? עבד לי הרצון ומתחבן לי, רודף אותו כל יום ולא תופס תום וג'רי. אומר לי, תחשוב בהיגיון אל תבלבל לי, אולי תזרוק את החלום, לא נראה לי. כמה צעדים לפני הצעד הראשון עצרתי, פחדתי להגיד אני התחלתי. בחרתי בחיים טיפה לא שגרתיים, אבל אוהב את העבודה הזאת ואת הבגדים, מדמיין את הילדים מולי כמו קהל של אוהדים, כמו בחנוכה מחוץ לרולדין, כמו אבו ואלדין, קשורים חזק חזק לא נפרדים. הדמיון שלי ענק, זה מדהים. מעתה עד יום הדין, עד יום אותי, ועד היום האחרון אצלח בכל כדי להיות קובע טון. בדרך לניצחון יהיו נפילות ויהיו המון, הרעיון הוא איך לקום עם ביטחון. אני רוצה להיות מרוצה, שרות עם ההט על הדף לא יוצא, לא מקצר, מה פה חסר, יורם אוטומט גבר פוס מה חסר. אל תנסה אם זה קשה, אם לא המוזיקה מה אעשה, ברוך השם אני לא ממצא, ניקח את הראפ שלי רחוק לקצה, לקצה. אני רק רוצה להיות לפני מקום ראשון, לנצח במרוץ ואז לחזור לישון, 24/7 לא בודק שעון, לא עוצר עד שמולי ים אנשים אולי מיליון. גל של פנאטים עולים בארץ כמו פסיכופטים, ראפרים שלמה שירים אופציה בכלל להיות טפטים, מחדירים באלגנטי, לאט לאט הראפ יהיה פה מיינסטרים פנטסטי. ידעתי עוד מגיל קטן מה שאני רוצה להיות כשיהיה גדול, זה לא טייס ולא רופא, זה כולה ראפ. חיים הציבו לי מבחן, מטרה מול אמצעים, כל מה שצריך זה לעבור את הבמפר, גם כן במפר, כל היום מבמפר, מוזיקה לאוזן עד שאין עבר ואין עתיד, אני מקווה שישאר כאן לתמיד, אם אני לא מתמיד, תגידו לי ימים, אתה מחליט. אני רוצה להיות מרוצה, שעות עם ההט על הדף לא יוצא, לא מקצר, מה פה חסר, יורם אוטומט, גבר תפוס מה חסר, אל תנסה, אם זה קשה,